a stick, a stone. It's the end of the road. It's the rest of a stump. It's a little alone. It's a sliver of glass. It is life. It's the sun. It is night. It is death. It's a trap. It's a gun. The old one it knows. A fox in the brush. The nut of the wood. The song of the thrush. The wood of the wind. A cliff, a fall. A scratch, a lump. It is nothing at all. It's the wind blowing free. It's the end of a slope. It's a beam. It's a void. It's a hunch. It's a hope. And the riverbank talks of the waters of March. It's the end of the strain. It's the joy in your heart. לירון, יאללה, תכף הוא צריך לצאת. לא יודע מה קורה לנו, לא ממש מרגיש טוב. מה? מה יש? הבוקר שיחקת כדורגל שעות. לא יודע מה נפל עליי, אני הולך רגע לשטוף פנים. מה את עושה? כלום, קיבלת הודעה. תגיד, איפה השרשרת שלך? שכחתי אותך אחרי שהתגלחתי. טוב, אני זז. מה קורה? כלום. נכון, אני רואה שמשהו עובר עליך. די, אם הכל בסדר, תרדי ממני. חשבתי אולי לעבור קצת בבריכה לפני היציאה. זה גם בדרך אליך, אז אולי תחכה כמה דקות ואני אלווה אותך. לא, לא, אני בכלל לא זוז. מה את ממהרת? רגע, רגע. נו, מה הבאת? מוכנה? מרלו. את בתמונה עוד מאיפה הבאת את זה? מה אני אעשה? אני לא יודעת לי שהסתובב היום. נגנבתי משהו מהבית וזה מה שהיה. לא רוצה. אל תקחי. מישהו אמר שאני לא רוצה? אוקיי. מה עם לירון? לא אמרת שהוא בא היום? לא יודעת מה קורה איתו. לא הרגיש טוב. לא רוצה להגיד לי למה, רק רצחת הביתה. בכלל, זה קורה לו מלא בזמן האחרון. אני ממש דואגת. איזה בסה? היום כששיחקנו, אז הוא לא שתה בכלל. אז אולי הוא יתייבש. דודו, בוא. יאללה, אנחנו מכינים למסיבה של אלונה. כן, צודקת, מאמי. בואי. תקדם. נטלי, את באה? היא לא ממש הזמינה אותי. בכלל, אני מרגישה בזמן האחרון שהיא ממש מתרחקת ממני. עזבו. לא משנה, איך אתם מגיעים למסיבה? פה ברגל, זה קרוב. מגניב. יופי, אז נדבר? כן, ברור. Thank you.
קומי, את האחרי. כבר שבע. נטלי! אני קמה! אבוש, מה? מה זה? חולצה חדשה, יפה לי. מה זה יפה? מהמם רק. אתה יודע מי זה? ברור שאני יודע מי זה, מה את גנובה? כן, אז מי זה? נו, זה ההוא ששר, אוי כפרה שלי. אבל זה רביד, אתה לובש חולצה של טונה. בסדר, הם דומים. שוקו. אבא, מה שוקו? אני תכף מתגייסת. סליחה, שכחתי שאסור לשתות שוקו מגיל 17 ומעלה. קפה? אבא, עזוב את זה. מה איך ידעת? אין לי מושג. אני חטפתי זה צרצחני. לא משנה, תעזבי, לך תתארגני כבר. שכחת אותו אתמול כשישבנו? בוקר טוב. בוקר טוב. איך הייתה המסיבה אתמול? מסיבה? המסיבה. היה נחמד. מתפוצץ לי הראש. אני רואה. יש לך משהו היום? כן, אני נסעת לבקר את סבתוש בצפון. אני תכף אתרגן ביצה. אני הבטחתי לה גם שאני אגיע מוקדם היום. איזה פדיחות. מה פדיחות? סבתא שלך. חי שלא נשכח. תודה. צלת אותי. טוב, אז נדבר? את לא רוצה להיכנס? לשתות משהו? קבעתי עם לירון, אז... סבבה. תהנו. וואי, אחותי, את לא מבינה מה קרה. אני הרדמתי ברכבת. הגעתי בבנימינה או משהו, לא יודעת איפה אני. נראה לי אני חוזרת. היי. מה קורה? אתה בסדר? כן. כאילו... לא, לא ממש. אני לא מבינה מה קורה. מה קורה עם מה? תקשיב, אני צריכה לספר לך משהו. אולי תחשוב שאני משוגעת. רגע, זה חשוב לדבר שנייה. כן. לא, אני לא יכול לדבר כרגע. כן. תנתק את זה. רגע, נתן, שנייה זה. מה יש לך? מי זאת הילה? מי זאת מי? הבחורה הזאת. מה, על מה מדברת? נו, הבחורה הזאת שהייתה פה לפני רגע. אין פה אף אחד. אתה היית אתמול בבית? כן, במיטה, לא הרגשתי טוב. ושלשום? גם. באמת, הכל בסדר? תעזוב אותי. מה יש לך? מה התהפכת ככה פתאום? די, יפה שלי, הוא לא שווה את זה. חוץ מזה, אני גם נתתי את המספר שלך לאיתן, והוא ממש חמוד. איך לא עליתי על זה קודם? היו כל כך הרבה סימנים מקדימים. די, נו, אוקיי? בסדר? את ידעת כל הזמן הזה. מה ידעתי? על מה את מדברת? על אלונה. מה על אלונה? אני לא מבינה. די, גילי, אני ראיתי הכל. איך לא אמרתי שהיא ולירון... חשבתי שאת חברה שלי. ברור שאני חברה שלך. בגלל זה אני פשוט חיפשתי את הרגע הנכון לספר לך. הרגע הנכון. רגע, מה זה ראיתי? מאיפה את בכלל יודעת על זה? באמת? זה מה שחשוב עכשיו?
קומי! כבר מאוחר! נטלי! היי! יפה לי? מה יש בשושית? עדיין עריב עם נירון? אני בטוח שעוד מעט הוא פה עם פרחים והכל יסתדר. נפרדנו. אני מצטער. חשבתי שהכל מושלם. כנראה שאין דבר כזה. עמוק. לאט שלי לקח להבין את זה איזה 40 שנה. את הקדמת אותי רק ב... 25 שנה בערך. אם את רוצה לספר לי מה קרה עם... אוקיי, אוקיי, הבנתי. את יודעת, נטלי, אמון זה... זה דבר מורכב. ושביר. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים להפסיק לנסות. להאמין באנשים, ולפתוח את הלב. זאת עסקת חבילה כזאת. מצד אחד זה סיכון. יש סיכון לפגיעה ואכזבה ושברון לב. אבל מצד שני, איך נוער בי לקחת את הצ'אנס הזה? מי שלא יסתכן, לא יזכה לאהוב באמת. ואת חכמה, ואינטליגנטית, ורגישה, ואני סומך על האינסטינקטים שלך שיקחו אותך למקומות נהדרים. תודה רבה. לא, בכיף, בשושית שלי, שמה אני פה. שוקו. קפה אבוס. קפה. תצחקי, תצחקי. הלו? היי, זה איתן. היי. קיבלתי את הטלפון מגילי. קצת רנדומלי, אבל בא לך לשבת מתישהו. כמו דייג עקשן עם רשת עשוי החורים בסירת עץ קטנה ניטלטלת במים סוערים לא ויתרת, לא אמרת נואש והלב שלי חזר לפעום מחדש כמו צדפה על חול שנשטפה